חשדנות אנשי הימין במניעי מארגני המחאה וזהותם הפוליטית נובעת גם מהצטרפות תנועה דרכנו, V15, במעדורתה הקודמת, שלקחה על עצמה בחודש האחרון לארגן את ההפגנות בפריפריה. מה ששבר אותנו היה חוק ההמלצות. דרכנו החליטה לקחת על עצמה את העזרה, התמיכה, ובמקרים מסוים גם את הארגון של הפגנות בכל הארץ. שלחנו 250 אלף אס-אמסים ואימיילים, אמרנו לאנשים, זה הזמן להצטרף. אתם נשמחים, תבואו איתנו, תספרו עם זה מוצש, להפגנה נגד השחיתות, פה בכפר סבא. יש ארגונים אירופאים שתומכים בכם? אין. זאת אגדה? אין כסף אירופאי, אין כסף של ממשלות זרות, אין כסף של קרנות. הכסף של דרכנו הוא כסף שמגיע כולו מאנשים פרטיים, שאני יכולה להגיד לך בהתחייבות שכולם מאוד מאוד אוהבים את הארץ. V15 הוא חלק מהמערך הכספי שלכם? V15 היה קמפיין בחירות של 2015, הוא היה ונגמר.